רוח התישון, תנוח הצמרת, רוח הלונים. זהו, זה, אז זה השיר המלחמתי הראשון שחיים כתב. עד אז הוא כתב שפם, פיצי פיצי, והפרוטה והריח. מתי הוא התחיל לכתוב שירי אהבה? זה קוטין תמיד. אני גדלתי על חיים חפר, אני לא הייתי בן דורו. הספר שכאן הביאו, תחמושת קלה, היה הספר הראשון שאני קניתי בכספי ביום הולדת, שהיה לי יום הולדת 10. חיים חפר בא עם מילים מוטי, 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 זה לא סתם בחור אידיוט. עם טקסטים כאלה שנראו לדור ההוא, על הקרשים, על הפנים. השתמש במילים ערביות, השתמש בסלנג של אותו זמן. חיים חפר היה אולי מוביל ואולי שותף למהפכה של הטקסטים בזמר העברי. הוא היה מורה דרך של דור שלם של כותבים. הוא עשה פריצות דרך המון. הוא שלט שליטה טוטלית בטכניקות של הפזמון. במקום אחד הוא ויתר שהוא אמר, אני אראה להם איך לכתוב שיר בלי חרוזים. ולקח את הכלי החשוב יותר. דינה ברזילי, בלי חרוזים. חיים כתב שירים כמו שמשוררים כתבו שירים, כלומר, זה לא רוצה לגנות. למה הלך ממני, למה עזבת אותי, אני בלעדיי חצי חיים. זה שיחת טלפון. הוא אומר, הוא לא ידע שמה, אבל עצמה על חיים או לאורך כל הדרך, אנחנו יודעים שהיא השאירה בו תביעה. אנחנו יודעים את זה, כלומר, כך הם כותבים, איך גורי כותב, ואז אמרתי לה את שאומרים כולם על מפתני כל המילים שבעולם. הם אומרים את זה. איזה יופי. זה אחרת. זה משפטים שמשוררים. לימים שנולד בני אלעד, כתב לי במודעת ברכה בדבר. מדד אלדד, אלעד, היא ברכה מן הצד. איזה רשע, איזה רשע.